ויגש מרדכי השפיגלר אל הכדור, וישלח פצצה לחיבורים. ויודה לו אדוני כי גאל את בני ישראל מהליכה במדבר. והתפנקו 11 בנים בחרטיס למקסיקו, מקסיקו 70. וירא אדוני כי יעלה השתן לראשם של בועתנו, וישלחם ל-40 שנים ועוד 5 במדבר, ויומר להלי הגוטמני, חלס, יבשתם אותנו, של נעלי פקקיך מעל חלוציך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, נדוש הוא.